אני אחזור.
מי הגרמים? למי אני צריכה לדאוג שלא יברח? את תתרפי, לא? אני לא, זה מישהו אחר שכן. עוד פעם? גם אני צריכה לדאוג שלא יברח? גם אני צריכה לדאוג שלא יברח וגם לי אין מתנה? אז מה אתה רוצה? אבל לא רואה ילדים! בעלת השדה. אבל אני נמדים. שונה, נוש. לא השדה, לא השדה לקופה, בואי רגע. לקבלה, לקבלה. ועכשיו היא בידיים. אני כאן. שנובלס אם את רוצה. כן, אם יהיו, אין לי בעיה. ליה, אם יהיו, איפה את? את לא את. אם לא עכשיו, לא יישאר לך. אז אימתי? אימתי. אני לא יודע, אני לא יודע. מה קורה מאיפה שאני רוצה? אפשר לתחוק פה. בואי, סור. אני לא רוצה סור. נתחיל ביחד. מה סבא? אין דרך. תקשיבי לך, אני מברך את נועה. כמו שיתחילו, אני אמשיך, ואחר כך ההורים ימשיכו. רוני, רוני. רוני, זה בסדר. חבר'ה. ילדים, בליל קיץ חם ונח, לפני 12 שנה, הגחת לעולם, נועה נכדתנו הראשונה. פרי אהבה, פרי ביקורים, עטופה באהבה, סיבך פרחים צחורים, חיוך כובש, מיסקו לב, הפכת לנערה, אותך כל אחד אוהב. ראוי לציין כי בדרך ואופן, עשית מעשה ממש יוצא דופן. לקחת מעט מרוח המהפכה, כשהצלחת לקבץ את כל המשפחה. לבת המצווה שלך, יום של חג, כולנו יחד תחת אותה קורת גג. את בורכת וצויד בכל הכלים, חייך הבוגרים יהיו הרבה יותר קלים, אם תדעי להשתמש נכון בכולם, תהני מכל טוב, בכל הטוב שיש בעולם, מזל טוב, עם המעבר למגורים בגבעתיים, בבית ספרך החדש את תצליחי שבעתיים, רגישותך וקסמך הם קמצוץ מהדברים, בזכותם את מוקפת בהמון חברים וחברות. טוב נו, אנו סבא וסבתא גאים בך עד מאוד, העונג הוא כולו שלנו, ולך כל הכבוד שזכינו בנכדה חכמה יפה ומוכשרת, תמיד תחייכי, תהי שמחה ומאושרת. אמן ואמן. מזל טוב. לחיים. תראי, עוד כמה טעינה. שאלה שנייה לעשות.
אני רק... אימא! אימא! קוקו, אני מת עליי. אם לא רואים את זה, אז תקריא שבפנים. אני אראה לך כבר בהולנד, מה זה? נועה באה לבקר אותי בהולנד, ואנחנו הולכים לעשות סיבוב, והיא עשתה תוכנית, וידינו, ווידינו, וידינו. וזה יהיה נהדר, וגם יש שם מצלמה נהדרת, אז בכלל יהיה צנן. אז יש לך המון דברים. לוחמת אמיתית, יש לך שרידות בלתי אפשרית, את יפהפייה, יש לך צחוק משגע, ולדעתי גם יש לך, מה שאין לה הרבה אנשים חכמים, יש לך את התבונה מה לעשות עם השכל שלך. אז שיהיה לך המון המון אושר, ושתצליחי בכיוונים, ואנחנו גם מוכנים לעזור בכל מה ש... אני אומר את זה גם בשם סבתא רעיה הפעם. גם בשמי. תכננו את זה. שנים כבר מתכננו את זה. חיים. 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 את לא היחידה. יאללה, רון, יש לך מה להגיד? ביי. חוץ מכל מה שאת יודעת, אין לי מה לומר כמה את המתנה של חיי. תמיד אני אומרת לנועה שלפני 12 שנה היא עשתה אותי אימא, שזה האיחוד שלה לפני כל הילדים שלי, וזה משהו שתמיד יהיה רק שלה. אני אגיד משהו אחר שמתקשר לשיר הזה שעשינו, אני לא יודעת, חלק מהאנשים ראו פה, רותם ואני עשינו לנועה למסיבה של החברים קליפ. שכתבנו לה מילים. אפשר להקרין אותו אחר כך. כתבנו לה מילים משלנו לשיר נועה של אריק לוי, והלכנו ועבדנו עליה קצת, וזה יצא מגניב, אבל מה שהיה הכי חשוב זה ש... וכנראה מסתבר שהשיג את המטרה שלו, היה שהיה לי נורא... המתנה הכי גדולה שאני רציתי לתת לך, ללא קשר לשאר המתנות הנהדרות והאהבה התמידית והאינסופית מכולם, זה שרציתי שמה שקורה פה עכשיו יהיה לך. עכשיו אני מתרגשת יחד איתך, ומה שסבתא כתבה, שלקחת מרוח המהפכה והצלחת לקבץ את כל המשפחה, זאת אומרת, מבחינתי, עם שיתוף פעולה בטח של רותם ועם כל שאר הנוכחים, כל אחד מהזווית שלו, זאת בטח לא משפחה קונבנציונלית, נראה לי אפשר להריץ פה סרט דוקומנטרי, חבל על הזמן. בוא רק להשחיל מילה, והוגת הרעיון, יעלי. והוגת הרעיון יעלי, תודה ליעלי, איפה יעלי? צלמת. והוגת הרעיון הצלמת. נראה לי שזאת, כאילו, זאת באמת, זה משהו שהוא לא טריוויאלי למי שהיא בת משפחה כל כך מורכבת, ואני חושבת שזה מדבר בעד עצמו. זה בזכותך, זה בזכות האהבה של כולם אלייך. ותודה שאת שלי. לא, נכון אני עומד להיות הנשיא. מה היא עלה? מה היא עלה? אני עומד להיות הנשיא. אמר לה, נועה, נכון אני עומד להיות הנשיא? נכון, התשובה היא נכון. עכשיו תורי, נכון? וליל רביעי, בין רביעי לשלישי נדמה לי, שהלידה כביכול התחילה גם יומיים לפני כן. אני קיבלתי טלפון לקפריסין, תעלה על מטוס, אימא בדרך לבית חולים של הצירים. אמנם לקח עוד יומיים עד שבאמת באת לעולם, אבל אני לא אשכח סיטואציה אחת שהיא ככה נחקקה ואני כנראה תלווה אותי עד הסוף. זה הרגע שבו השתנו חיי. כמו שאימא אמרה, הפכת אותה לאימא, אותי הפכת לאבא, אבל אני זוכר את הסיטואציה בבית חולים. אימא שכבה שם בחדר לידה. בסבבה, בסוטו, ספר, סיגריה, ככה, לא צרחתי, לא כלום. ולי ניתן הכבוד להוליך אותך, כאילו, בגאווה. יצאתי מחדר הלידה, וכל החברים היו שם, כל החברים שלי, חברים של אימא, חברים שלנו. אני קורא לזה מצד האבות הגאים. אז מאותו רגע הייתי כבר גאה, וככל שחלפו השנים הפכתי להיות יותר ויותר גאה, והגאווה ממלאת אותי בכל סיטואציה שבה מישהו נתקל בך ונחשף אלייך בפעם הראשונה. המחמאות שאני מקבל מעצם היותך הבת שלי מרוממות לב, והן כולם אמיתיות. אני יודע, אני לא צריך, אף אחד לא צריך לשקר לי, הכל אמת. אז לכבוד לי שאת הבת שלי. נכון.
היא אדם בוכה. טוב, בהמשך למשפחה שכזאת, אתם מוזמנים לאכול. בכוונה שמנו קצת פחות מלח באוכל. ידענו שזה יגיע לכדי דמעות. טוב, אפשר, אנחנו מזמינים אתכם לאכול. ובינתיים... ככה ראש בציור, אז כן, ככה צריך בתמונה. Let's go.